מאמין שכבר פחות או יותר נתנו לכם שם כמה דברים, אבל כמובן שהסרט נהדר כמה דברים נוספים. סתם למשל, מדוגמה, נהדר מהסרט העובדה שלטענתם העיר נחרבה בזמן הכניסה לארץ, אבל לא נושבה עד, כן, התקופה ההרודיאנית. אבל את חייל בית האלי ואת בית ארבעת המרחבים שנמצא כאן מתקופת המלוכה, כמובן שלא מזכירים, אנחנו נדבר על זה בהמשך. אז באמת, מה מיוחד בעיר הזאת? קודם, לפני שאנחנו נסתכל שנייה לכיוון מזרח ונתן איזושהי סקירה, אכן מדובר בעיר מיוחדת בכך שהיא לראשונה לוקחת תרבות של אנשים שהחליטו סוף סוף מחיי נדודים לעבור ולגור באיזשהו מה שנקרא שבט בקבוצה, כל אחד במערה ויחד אולי לצוד חיות ולעשות כל מיני פעילויות. הפעם כל הכוח האנושי הזה מתחבר יחד כדי לבנות ביחד מבני קבע. זאת אומרת, זה לקחת מקום, להקיף אותו בחומה ולבנות בו מבנים יהודיים שמשמשים למטרות שונות, מטרה דתית, מטרה של אגירת מזון, שמירה, מחסנים וכן הלאה והלאה. זה דורש, בשביל להגיע לדבר כזה, זה דורש קודם כל אנשים שמתאגדים יחדיו ויש להם ועדה מסדרת, כן, או מנהיג. שניים, יש להם יכולת לנצל ביחד משאבים, להקצות כל אחד משאבים למען כולם, וגם ביחד להתאחד ולבנות. זה חידוש באותה תקופה. ככה נוצרת העיר הראשונה. למה אנחנו קוראים לזה עיר? כי ממש עם כל האלמנטים של עיר. זאת אומרת, חומה שמקיפה, לאו דווקא להגנה אפילו, אלא לציון. חבר'ה, זה האזור שלנו, למנוע משיטפונות, מסחף, מכל מיני דברים להיכנס. באותה תקופה אפילו אין איזה צבא שיכול לבוא ולכבוש עיר. לכן המטרה של החומה היא לא הגנתית. הייתי קורא לה יותר הצהרתית. תכף נגיע למגדל שנבנה באותה תקופה, ואנחנו נדבר במיוחד על המגדל. זה יוצר עיר, עיר הראשונה. העיר הראשונה הזאת, כמו שיראו בסרט, ואני לא אעריך כי לא זה המטרה, העיר הזאת עוברת תהפוכות רבות, עוברת אוכלוסיות שונות, עוברת כנראה גם התפתחות של אמונות ושל דת ומנהגי דת. כי אם ניקח ולו למשל את הסיפור של קבורה, הרי שהקבורה כאן מוצגת לאורך השנים הכרונולוגיות של התל בצורה מאוד מאוד מעניינת. מקבורה של גופה ללא ראש, בעוד הראש מנותק ומחיירים אותה, זאת אומרת שומרים אותה וקוברים אותה במקום אחר, אנחנו עוברים לקבורה מתחת לבית, ואחר כך מקבורה מתחת לבית לקבורה בקנקנים, ואחר כך מקבורה בקנקנים לקבורה בחבורות. איך קוברים? קוברים את הגופה מקושטת, נמצאת בצורה שונה, עם תכשיטים, בלי תכשיטים. רבותיי, את כל הדברים האלה אנחנו רוצים בתל. מי שרוצה, אני מזמין באמת להיכנס וללמוד. השכבות הללו שמיוצגות בתל משמשות ללימוד אנתרופולוגי בכל אוניברסיטה בעולם. כאן אנחנו מוצאים ממש את ראשית ההתנהגות הדתית וההתנהגות של הנושא של חיים לאחר המוות וכל מה שקשור לזה, בצורה של כל מיני סוגי קבורה שונות לאורך כל התל. התל הזה, אנחנו נקפוץ את כל השלבים ונגיע לתקופה של יהושע. הראשון, אגב, לבוא לכאן, תל אל סולטן, הראשון לזהות בצורה של לבוא ולהגיד, אני מבחינה ארכיאולוגית חופר כאן כי זה תל יריחו, היה בחור מאוד מפורסם, קראו לו צ'ארלס וורן. אנחנו מכירים אותו מירושלים, נכון? צ'ארלס וורן מגיע לכאן ב-1867, והוא עושה כאן, או חופר כאן, שש בורות בדיקה, ולא מוצא כלום. מה לעשות? לא פגע במקום הנכון. וזה גורם לו להגיד, waste of time, כאילו, לא יודע, הוא לא שולל, אבל הוא גם אומר, לא מצאתי כלום, לפחות הוא מהארכיאולוגים שעדיין נאמנים לומר, לא מצאתי, אינו ראיה. והבא אחריו, זה דווקא משלחת משותפת גרמנית-אוסטרית, כן? עם ארנסט זלין וקארל וצינגר. הם מגיעים לכאן בראשית המאה הקודמת, בערך בשנים 1907, חפירות עד 1909. רבותיי, אפשר לומר שהם עשו פה עבודה באמת באמת מדהימה. הם הראשונים לסרטט את התל, לסרטט את המתאר שלו, לסרטט את החומות שלו. הם עוד לא עושים את כל החפירות, אבל הם כבר יודעים לתת מבט טוב על התל, ואפילו לנסות כל מיני תיארוכים.
מכיוון שהם לא חושפים, הם לא מגיעים לשכבות התחתונות ולתגליות המרתקות של קדמת האנושות, מה שנקרא, אבל הם בהחלט מגיעים למסקנות בדבר העיר הכנענית, והם כן מדברים על העיר שפוגש אותה יהושע כשהוא נכנס. אמנם לא רוצים חומות ולא כלום, אבל הם נותנים בהחלט תיאור יפה על התל. מי שבא אחריהם ועל בסיס העבודה שלהם, שכנראה לומד אגב את העבודה שלהם, זה ג'ון ג'רנסטן. ב-1930 עד 36 הוא מגיע לכאן וחופר, עושה פה כל מיני חפירות והולך לפי המתווה שהשאירו לפניו. והוא דווקא מתארך את החומה הכי חדשה, נקרא לה כאן בתל, הוא כן מתארך אותה לתקופת הכנענית או לתקופת הברונזה המאוחרת. הוא לא קובע מסמרות, זה נכון, אבל הוא מתארך אותה. הוא מגיע פחות או יותר באמת לסיפור, זאת אומרת הוא מוצא את הסיפור המקראי כאן בתל בשכבות שלו, בהזכורים שלה בתקופה של לפני יהושע ובתקופה של יהושע. החופרת הגדולה, כך קוראים לה, מתברר אבל שהיא לא הגדולה, כי לפניה עשו משלחות עבודות מאוד טובות, אבל היא המפורסמת ביותר, הייתה קטלין קניון. קטלין קניון, אני ממבט היום לא יכול להגיד לכם אם היא אנטישמית או לא, כמו שכולם אומרים. בסדר? לא יודע אם היא אנטישמית. אני נראה לי שהיא פשוט יותר התחילה להאמין בצורה מוחלטת לטעויות שהיא עשתה בתחילת הדרך וניסתה להצדיק אותם. קטלין קניון חופרת במדינה, בארץ ישראל בכלל, בערך בשנים בין 1950 ל-1960. היא לא רק חופרת כאן, היא חופרת גם בשומרון, בסבסטיה. היא חופרת בעוד מקומות, באתרים מקראיים. והיא מנסה אגב, היא מנסה כן להתכתב עם המקרא. היא מנסה והיא טועה. האם הטעות מכוונת או לא, אני לא יודע. מכאן אני לא רוצה לומר ולקבוע, אני רק יודע שהיא כאילו טועה. קטלין קניון לא מוצא תנך. להפך, היא מוצאת סתירות לתנך. לטענתה, תנך זה אוסף של שמועות שאולי התרחשו, אבל לא בתקופה שעליהם מסופר. זאת אומרת, הם התרחשו אולי לפני, והם איכשהו עתקו ושודחו לתקופות אחרות. אחד הבעיות הגדולות אצל קטלין קניון זה שהפרסומים שלה, של העבודות שלה, למרות שכולם מנסים היום להסתמך, לא היו כאלה מסודרים. יש היום ארכיאולוגים שמתפרנסים מלעבור על כל החפירות של הדוחות החפירה, ולגלות מסקנות שונות לחלוטין וללכת בעקבותיהם, וכרגע נערכות כל מיני חפירות. תל מגידון נערכים איזשהו רול, בסבסטיה מנסים לעשות כל מיני מחקרים, רוצים להחפור בסבסטיה, זה כרגע לא מתאפשר, אבל מתוך כל מיני בדיקות יש בעיה. הבעיה שלה היא כנראה בלהבין סטטיגרפיה, הבעיה שלה היא כנראה בלשייך כלים בצורה נכונה, היא לא הייתה בורה חס ושלום, אבל מתברר שאולי יש כאן איזושהי בעיה. לטענת קטלין קניון, וזה הפך להיות, נקרא לזה, היתד של הוויכוח בין אמיתות התנך והחיבור לארכיאולוגיה, הייתה קיומם של חומות יריחו. חומות יריחו לא נמצאות, החומות הן מוקדמות הרבה יותר, טוענת קטלין קניון. שיהושע מגיע לכאן, אין בכלל חומות. איפה החומות של יהושע וכן הלאה והלאה? גם התשובות שניסו לתת היו תשובות בסגנון של התנך. מה זאת אומרת? הם נבלעו בקרקע, מספר לנו הפסוק, נכון? אז איך תמצא אותם? אז לשאלה הפשוטה הזאת אני יכול לתת תשובה פשוטה, תחפור, תמצא. לא כתוב שהם נעלמו, נכון? זאת אומרת שכנראה הפתרון הוא לא בלחפש חומות שלא נעלמו, אלא לדעת ולהבין את החומות. ואכן כשמגיעים לחומה, נקרא לה החדשה ביותר בתל, אז קודם כל אפשר ללמוד כאן שני דברים מהחומות בכלל. יש פה חומות מכמה תקופות. רואים שחומות כאן לפעמים בעיר משתמשים בהם גם אלה שבאים אחרי שבונה החומה נעלמו מכאן והחומה לכאורה נפרצה. אלו החדשים שמגיעים משקמים את החומה, לא צריך הרבה בשביל לשקם אותה, וממשיכים להשתמש באותה חומה. לכאורה אנחנו נראה חומה עתיקה, אבל ההתיישבות לידה היא התיישבות חדשה. יכול לי עכשיו לבוא ארכיאולוג ולומר, בזמן שההתיישבות החדשה ישבה כאן, החומה העתיקה לא הייתה קיימת. ממש לא. הייתה ההתיישבות החדשה עם החומה העתיקה. ואם זה באותו קו? באותו, כן, אם אתה בא משקם, באותו קו אתה משקם, אתה לא צריך, אתה... אם עומדים על שכבות, יש לנו בעיה. החומה מקיפה את התל, היא לא עומדת על התל. זאת אומרת, אתה צריך למנוע מאנשים להיכנס אל התל. אתה פה כבר גבוה מחומה. מכל חומה שלא תהיה, גם זאת שעמדה, אתה גבוה ממנה. זאת אומרת, זה לא בעיה שאתה גבוה מהחומה, מי שבא מבחוץ צריך לעבור את החומה לעלות אליך, וזה המכשול.
ועדיין, גם החומה הזאת שנמצאה חומה חדשה, כשלמשל שלחו איזשהו שכבת שריפה לא רחוקה ממנה, לבדיקה של פחמן 14, היא נופלת בדיוק על התקופה הזאת של 1400 שנה, פחות או יותר לפני הספירה, או מה שאנחנו קוראים כיבושי יהושע. ואם כן, אני בכוונה לא אעריך בזה, אבל כל כך הרבה מחקרים נכתבו, כולל איזשהו פרופסור מאוהיו, שהוא לוקח עכשיו, עושה בדיקות גם של קטלין קניון וגם של כל מה שהדוחות חפירה, ובמראה ממש אחת לאחת את הטעויות שנגרמו, בצורה מקצועית הוא בוחן אותם, בעין מקצועית, ואומר, רבותיי, יריחו הכנענית בוודאי הייתה קיימת, זה כולם אומרים, אבל גם חומתה הייתה גם הייתה. עכשיו, הטעות נובעת מכמה דברים. קודם כל, מתיארוך בית מהבנה. הבנה סטטיגרפית של התל ותיארוך נכון, וגם הבנה שלפעמים חומה שהיא נחשבת עתיקה יותר, ממשיכה לשמש גם הלאה בתקופה שאחריה. ליד החומה נמצאו ממצאים מה-1400, זאת אומרת, נמצאו ממצאים שמראים שהחומה מתייחסת אליהם, ולכן החומה... מה? את בניית החומה לא ניתן עדיין לתארך, לא הגיעו ליסודות שלה לבדוק מה יש מתחתיה, וגם אם כן, אתה יכול להגיע לחומה מלפני 2500 שנה, והיא עמדה 1000 שנה. זה חומות ירושלים, אם היום תביאי ותבדקי אותם, תראי בהם משולבות אבנים שנלקחו ממבנים קדומים. כשבעוד 1000 שנה, ואחורה, יכול להיות סתם, אני אומר, יבואו ויראו שחומות ירושלים הללו חרבות, וימצאו את האבנים שהרכיבו את החומה הזאת מפוזרות, ואז ירימו אחד האבנים ויראו, אוו, יש פה כתובת של הליגיון העשירי, מכירים את הכתובת של הליגיון העשירי שקבועה בחומה? אז רגע, מה זה אומר? שהחומה הזאת היא בעצם מתקופת הליגיון העשירי, נכון? הנה, מצאנו אבנים שלה. אבל לפעמים, אותה חומה נבנית משרידי חומה קודמת, או על בסיס חומה קודמת כמו בחומות ירושלים, ולכן היא ממשיכה לשמש גם בתקופות שלכאורה חדשות למה שאנחנו מתאריכים את אותה חומה. יישובי פרזות יש מסביב, אל תשכחי, אנחנו מדברים על יישוב שהוא יישוב אומנם קבע, אבל הוא מבוסס חקלאות, יש פה הרבה מים, יש פה המון המון, אפשר לומר ככה, קודם כל יריחו, נקראת יריחו, משני סיבות אפשר לומר, או שתי נקרא לזה גרסאות, רשי, אני אקריא את הרשי, רשי כותב, בשם בן גוריון הוא כותב, העיר יריחו היא מהמילה ריח, פנג הוא הפרסמון וגדל ביריחו, ועל שם הריח נקרא יריחו. לעומת זאת יגידו לך כל הארכיאולוגים למיניהם, שזה בכלל על שם ירח, האל, פולחן ירח וכדומה. שאתה קורא את המילה יריחו, אגב במקרא זה מופיע בשני צורות, עד ספר יהושע, נכון? זה מופיע בשם ירחו, ובאצל יהושע יריחו, זאת אומרת צרה או חיריק. ויש עוד כל מיני חילופים בכתב במקרא. יריחו שיהושע פוגש, כן, יהושע, עוד לפני יהושע אגב, כאשר משה רבנו מסתכל ומשקיף על העיר, הוא מתחיל ביריחו ומסיים ביריחו, כי הוא עומד ממול, נכון? הוא עומד על הערים ממול ומשקיף לעברנו, ורואה את יריחו, ואז הוא הולך, כן, עד הגילד וכן הלאה, ויורד עד צוהר עין גדי, וחוזר חזרה, עיר התמרים, אי עין גדי. העיר התמרים יריחו, גם אגב, עין גדי נקראת עיר התמרים, אבל זה עניין למאמר אחר. יריחו, עיר התמרים, תחשבו, דיברתי מקודם, יריחו, עיר תמרים, תמרים, מים, צריכים קוב מים כל יום, כל עץ, רק מראה לכם כמה המקום הזה, למרות היותו מקום חם, היה מקום שופעי המים, היא גם מקום גידול לגידולים נוספים שאנחנו מוצאים. אנחנו נזכיר את המפורסם שבהם האפרסמון, אותו אפרסמון, מצמח האפרסמון המפורסם, שמשמש כבוסם ומשמש לקטורת ומשמש לעוד המון שימושים, ובאמת הופך להיות משהו מאוד נדיר. שיהושע מגיע לכאן, הוא מגיע למעשה אחרי שהוא שולח לכאן שני מרגלים, מתיאור השליחה של המרגלים אנחנו לומדים שאכן העיר שיהושע הגיע אליה לא סתם הייתה בחומה, אלא החומה שלה הייתה חומה שיש בתוכה בית, יש בתוכת חדרים. זאת אומרת למעשה מדובר במבנים שהקיר החיצון שלהם משמש כחומה. האם כל העיר כזאת?
לא יודע. האם רק אזור השער של העיר הוא כזה? חומת סוגרים? מה? חומת סוגרים? חומת סוגרים תקרא לה, או חומה שאולי השער, בית השער שלו, שיש לה משרדים, לשכות מכאן וכאן, כן? בהם יש חדרים. רחב, בדרך כזו אחרת יושב בזה, כן? רחב יושבת בחומה, שבצד אחד מתוך העיר נכנסים אליה, ומצד השני יש חלון שאפשר לשלשל חבל, ולרדת ממנה, או לעלות איזה מאהב שלא רוצה שיראו אותו נכנס מתוך העיר. כן, אנחנו יודעים מה היה המקצוע של רחב. מוכרת מזונות. איך? מוכרת מזונות. פה מצאו דבר כזה. את הבית כאן גר הרחב, לא מצאו. נושאים שונים, בתיאורם את יריחו, יודעים להצביע על הבית שבו גר הרחב. יש כאלה שבחומה, הכנענית, כן, מראים איזשהו חדרון ואומרים, זה הבית של רחב. האם מצאו שם מגזינים ומזרון? אני לא יודע. אבל הם טוענים ששם הבית של רחב. עוד הפעם, אני לא בא לשלול ולא בא לחזק ולא בא שום דבר. אני נותן תיאור עובדתי. מתוך התיאור המקראי אנחנו לומדים שא', יש כאן עיר מאוגנת מסודרת. יש לה שליט, יש לה צבא, יש לה מרגלים, יש לה מודיעין. כי המרגלים שנכנסים לרחב, שאליה היו נכנסים הרבה אנשים, יודע המודיעין לבוא אל רחב ולחפש אותם. בסדר? אמנם גם הם יודעים לברוח לפני ולעלות כנראה למעלה למערות שבערים ולהתחבא, אבל עובדתית, העיר הזאת מאורגנת, מסודרת, והיא עיר מבועלת. ואז מגיע לכאן יהושע עם בני ישראל אחרי ניסים גדולים בקריאת ים סוף, חוצים את הירדן וכובשים את העיר. אבל לפני שהם כובשים את העיר, הם עושים עוד דבר או אמורים לעשות. מה הם אמורים לעשות? לפני הקיף הם אמורים לעשות את מעמד, מה? מעמד הברכה והכללה. והיה, כן, אנחנו כבר בפרשה אומרים שעוד בעובריכם תעשו מה שנקרא טקס שלם, ובאמת ציווי רב רושם עם רב פירוט. כשאנחנו קוראים אגב את התנ"ך, אנחנו יודעים שמעמד הברכה והכללה נעשה לא לפני כיבוש יריחו, אלא אחריה, ולא רק אחרי כיבוש יריחו, אחרי כיבוש העי, וכנראה עוד כיבושים כאלו ואחרים. אבל את חכמים זה מאוד מאוד מטריד. מה זאת אומרת? בני ישראל כל כך מקפידים, יוצאים, מלאים את עצמם, קורבן פסח, הכל, אבל מה עם מעמד הכללה והברכה? שני גישות נותנים המקורות היהודים לנושא. גישה אחת אומרת, נס גדול, חבר'ה באותו יום, ביום אחד, הספיקו. להיכנס, ללכת, לעשות מעמד ברכה וכללה, לעשות לסידה בשוח, לכתוב, לרדת, לחזור, לעשות, לגבוש. רבותיי, יום טוויל ארוך. אני חושב ששמש בגבעון דום וירח בעמק הילון קטן לעומתו. זה לא יום של 24 שעות, זה יום של שבוע. לעומת זאת, הדעה הפרקטית היותר פשוטה אומרת שהם הבינו, אמנם האידיאל זה לקיים את מעמד הברכה והכללה בהר הגריזים, אבל האידיאל הזה נשבר הרי, נכון? אז בואו לפחות נעשה את זה סמלי. שני תלוליות גבשושיות עשו להם, כאילו הרימו, אמרו, זה הגריזים, זה הרבל, חבר'ה, טקס, חזרה גנרלית, יאללה, יש לנו עוד יריחו על הראש. וסיימו ועשו והכל בסדר. לימים, מעבר לירדן, נחשפת כנסייה ולמתחתיה רצפת פסיפס שז'אבו מאוד אוהב, וגם עשה עליה מחקר לא פשוט, עוד כשהיה לו הרבה שיער ושחור, והוא לא היה עלה קרח. ובמפה הזאת מופיעים כל מיני אתרים, מפת מיד ואתרים של ארץ ישראל. אתרים, ארץ ישראל, חלק מהפסיפס חסר, ולכן לא כל ארץ ישראל מופיע, מופיעים בחלקים. אבל הם עדיין מצליחים ללמד אותנו מידע רב על הגיאוגרפיה של ארץ ישראל באותה תקופה. התיארוך של המפה גם הוא בין החוקרים, נקרא לזה קצת נתון במחלוקת. המקדימים בערך למאה השישית לספירה, המאחרים למאה השמינית לספירה. לא ניכנס לתאריך, אני דווקא חושב יותר שבאמת זה סוף המאה החמישית, תחילת המאה השישית לספירה, בגלל כל מיני אלמנטים שחסרים על מול קיימים. לא ניכנס לזה כרגע, אבל מה שמעניין, כשאתה רואה את שכם, רבותיי, יש את שכם, רואים שם את הדוקומן, רואים שם את העיר הרומית, רואים שם פרטים, אנחנו יכולים ללמוד איך שכם נראתה מכול הציור קטן במפת מידווה, ואז יבוא כמה שנים אחרי זה, אדם כמו ז'אבו, וימצא את המדרגות, וימצא את הכניסה, וימצא את הכל, ויעשה ויראה, וידריך חיילים בתוך שכם, ויראה להם, אתם רואים את מה שנמצא פה במפה, הנה והנה והנה. וליד שכם, שכולנו יודעים איפה, יש הר גריזים, ויש הר עיבל, וזה נכון, אנחנו יודעים איפה הגריזים.
ואז אנחנו מגיעים ליריחו, וביריחו יש את עין סולטן, מופיע עין אלישע, מופיע עין אלישע, ומה עוד מופיע? הר גריזים והר עיבל. מה עושה הר גריזים והר עיבל ליד יריחו, כשאנחנו עוד מוצאים אותו ליד שכם? אנחנו יודעים שמי שכנראה עושה או מבסס את המסורות שלו, שהוא שם אותה במפת מדווה, עושה אותו על איזשהו ספר שנמצא בפניו. הספר הזה נקרא האונומסטכון לאוזביוס. זאת אומרת, יש מישהו שנתן לו את ההצעות זיהוי האלה. אוזביוס היה אדם מאוד משכיל, וגם היה חבר של אנשים משכילים אחרים ובהם יהודים. הוא איש קיסריה, ובקיסריה הוא יושב ומתחבר לאדם נוסף, ז'אבו שמו? רבי אבאו. רבי אבאו בתלמוד נזכר גם כמי שנותן מסורות וכמי שיש לו על מי לסמוך, והוא נותן ומלמד אותו ומסביר לו, וכך אוזביוס כנראה נחשף להתלבטות הזאת של חז"ל, וגם לפתרון שנראה מאוד הגיוני לכאורה, והוא את המשקר, כנראה שהוא מוסר את זה בדרשות שהוא נותן, כי באונומסטיקון זה אגב לא מופיע. אבל עובדתית, מי שמסתמך על הספר הזה, שם לנו שתי גפשושיות כאלה במפת מדווה. והנה אנחנו רואים איך מסורת מדביקה מסורת, ובסופו של דבר, מה? איפה הגפשושיות האלה? איפה הגפשושיות האלה? קיפרוס ולידו. כן, עוד פעם, זה במפה מופיע על אין קנם, זה לא אומר שקיפרוס היא הגפשושיות, אין קנם שם, בסדר? הוא רושם ליד, זה לציין, הקנם הוא לא משהו מיוחד. יש לך סיור כבר, עוד לעשות. כן, מה זה? עוד סיור לעשות כאן. כן. אנחנו, לפני שאנחנו ניגש לסיור, אנחנו רק נמשיך ונרוץ טיפה קדימה. יהושע מגיע, שורף את העיר, העיר הופכת להיות שממה, ויהושע גם מקלל כמובן, ואומר, ארור האיש לפני השם אשר יקום, הוא בנה את העיר הזאת, את יריחו, בבחורו ייסד נא, ובצעירו יציב דלדותיה. רבותיי, בספר נביאים אחאב נזכר כמלך רשע. יש על זה עכשיו הרבה דיבורים, כן רשע, לא רשע, לא משנה, אבל דווקא שרוצים להזכיר את רשותו של אחאב, מזכירים לו, בין היתר, כי בימיו בנה חיל בית האלי את יריחו, באבירם בכורו יזדה, ובסגיב או סגוף צעירו הציב דלתותיה, כי דבר השם אשר דיבר ביד יהושע בן נון. זאת אומרת, אחד מהחטאים שמיוחסים לאחאב הייתה בזה שהוא מאפשר, והמדרש אפילו מוסיף יותר ממאפשר, להגיע ולבנות את העיר. התקופה הזאת, כמו שאמרתי לכם, מיוצגת בתל בבית ארבעת המרחבים שנמצא כאן. בית ארבעת המרחבים, סימן מובהק לבנייה של, בתקופת הברזל, סימן מה שנקרא ישראלי מובהק. מכאן ועלה אנחנו מוצאים את יריחו כעיר שהתושבים שלהם בני הנביאים, אלישע עובר כאן בדרך עם אליהו, אליהו עולה השמיים עבור חוזר וכן הלאה והלאה. בתקופת בית ראשון, בגלות בית ראשון, כנראה העיר באמת נעזבת, אבל שבי ציון כבר חוזרים לכאן, כי אנחנו מוצאים אותם א', כולה קהילה קטנה 320 ומשהו שמגיעים לכאן, בהמשך הם משתתפים בבניית חומת ירושלים ומקבלים קטע. ומה שעוד מעניין הוא שבתקופה הפרסית אנחנו מוצאים פה בימין הממצאים ידיות עם, עם הכיתוב יהד, כן, או אנחנו מכירים את יהד מדינה, או מדינת המדינה, מדינת יהודה בתקופה הפרסית. מה שעוד מעניין שב-350 לפני הספירה פורץ מרד גדול שנקרא מרד טאנוס. המרד הזה כנראה פורץ במצרים נגד מלכות הפרסית, הוא מקיף את מצרים ועד סוריה ואפילו את קפריסין, כמובן כנראה את ארץ ישראל. התגובה הייתה מאוד חמורה של חורבן והרס, ומה קורה כשמגיע צבא לדכא מרידות? אנחנו יודעים תמיד, בורחים האנשים בין היתר אל המערות. כאן למעלה על המצוק אנחנו מוצאים מערה, ובה נמצאה פפירוס. בפפירוס הזה אנחנו מוצאים שמות של אנשים, ולצד האנשים גם מספרים, זאת אומרת איזשהו סכום, ומהצד השני אנחנו מוצאים סכומים קצת קטנים יותר. כנראה משערים החוקרים שזה שהוא מישהו שילווה כספים ומציין גם כמה החזירו לו, וככה ידעו לעשות חישוב. הוא לוקח את זה איתו כמובן, מה לעשות, בנקאי טוב לוקח, הוא עוד אופטימי שהוא יחזור, אולי הוא חזר. מה שמעניין הם השמות שמופיעות
בשמות הללו. רבותיי, מופיעים בו שמות יהודים, כתב על זה ז'אבו בספר שלו יריחו היהודית לדורותיה, הוא מזכיר שם את השמות יהודים לכל דבר, עם סיומת, מה? פפירוס, בכתב העברי העתיק, כמובן. אגב, אחד מהשמות מופיע שם, אם אין אותו, חנן בן אביור, ועל אותו אביור, אביו של חנן, קוראים למערה הזאת מערת אביור. דווקא אבא זכה שיקראו על שמו את המערה. בגלל שבאמת אין לנו הרבה זמן, נשאר לנו מעט מאוד זמן, לקראת הסוף באוטובוס אני אגיד לכם מה קרה עם יריחו בהמשך. אנחנו נמשיך הלאה, דווקא על המגדל אנחנו נחזור בחזרה, אנחנו נלך לחומה הצפונית, שם ז'אבו הכין לנו הפתעה. ז'אבו, תוביל. שאמרת מה קרה עם יריחו. אנחנו נחזור דרך המגדל בדרך חזרה. שאמרת מה שקרה עם יריחו בהמשך. הכוונה בשנים החדשות, בעת החדשה. של ארץ לא 300. לא. שאלה, אז יש מצב גדול? כן. המעמד של הערב על ברגיזים יקרה כאן. אם לפי המדרש שאומר, לא, בהתחלה הם עשו מעמד קטן, וכשהם יכלו לעשות את הגדול והמקורי, הם באמת עשו את המקורי, ודאי, זה רשום מפורש בתנ"ך. אני יודע, אני רק רוצה לצלם. על קוצר הזמן, אמרתי נתחיל דווקא עם שלך, כדי שבחזרה נוכל לעשות את אשר. אין לנו הרבה זמן לצערי הרב, וזמן מכתיב, נכון או לא? בסדר, אני עושה את זה פה, אני עושה את זה פה קצר. אין בעיה, אני אוהב. המשנה במסכת ברכות בפרק הרועה, שאם אתה רואה כל מיני דברים, אתה צריך להגיד תודה לבעל הבית. אתה רואה נוף כזה יפה ונהדר וכולי, אתה רואה ברקים, אתה רואה שומע רעמים על הזיקים ועל הזוועות ועוד כל מיני דברים. בין היתר אומרת המשנה, הרואה מעברות הים, ים סוף, ומעברות הארנון בצד השני של ים המלח, גם פה וגם פה היו ניסים לישראל, כל הרשימה היא רשימה של ניסים, כל מקום היה נס בצורה אחרת, ומעברות הירדן ואבן שביקש אוג מלך הבשן לזרוק על משה רבנו וחומת יריחו שנבלעה במקומה ואבנים גדולות מן השמיים במורד בית חורון ויש שם רשימה ארוכה צריך שייתן שבח והודיה צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא איך אומרים תודה לקדוש ברוך הוא? יש ברכה לפני הברכה חצי מילה מה אנחנו רואים כאן? עלינו על התל בחלק הדרומי, פחות או יותר עברנו את החומה שלא ראינו אותה שם, הגענו לאיזושהי נקודה במרכז התל בחלק המזרחי איפה שהסככה, ועכשיו הגענו הנה, אם אנחנו עומדים כאן אנחנו רואים שהתל הולך ויורד צפונה, כל מיני אבנים שנפלו, חומות שהתפרקו וכו', ובתוך כל הירידה הגדולה הזאת, הארכיאולוגים חפרו תעלה, ובתעלה אפשר לראות חלק מהאדמה שלמטה, בחלק שמתחתנו אפשר לראות שם הלאה כל מיני דברים, פה למעלה אפשר לראות שכל זה שפוכת של מה שהם שפכו, ואם ממשיכים בתעלה הזאת שהם חופרים, אנחנו מגיעים לחומה. מה אנחנו רואים בחומה? אנחנו רואים בחומה כמה שלבים. איזה חומה? הנה פה מתחתנו. אפשר לראות למטה שיש לבנים, במקרה הזה הלבנים הם בצבע כהה, יש שורה של אבנים, אולי שני חלקים בחומה, אולי זה מבדיל בין תקופה לתקופה, אנחנו מסתכלים למעלה יותר, יש לבנים שהם לבנים בצורה בהירה יותר, בצבע בהיר יותר, אם אנחנו מסתכלים על החומה יש לנו שקע בחומה, ששם גם רואים לבנים כאלה בתוך החומה, ומי שמסתכל טיפה ימינה מגלה שבצד ימין החומה בולטת אפילו לכיוון שלנו, אולי איזה מגדל או משהו.
זמנה של החומה, כפי שכבר נאמר קודם, אפשר לדעת בדיוק, אפשר לדעת בערך, אבל זה מתאים גם להיות החומה של יריחו שנבלעה במקומה. אם אנחנו מדברים על רחב, אחרי שהחומה נופלת, הם נכנסים לבית של רחב ולוקחים משם אותה ואת כל המשפחה, משפחותיה וכו', ולמעשה ביתה בקיר החומה ובחומה היא יושבת. אז אם אכן זאת החומה של יריחו, ואומרת המשנה שצריך לתת שבח תודה וצריך לברך, והרמב״ם אומר לנו איזה ברכה. אז אני בא ואני אומר, תודה רבה לכל מי שפה עושה אבק. קצ'ינסקי פוסק שצריך לברך. אנחנו נברך תכף בשם. אז אני בא ואני אומר, שאני הולך בשיטה של אבא שלי. אבא שלי הולך בשיטה שאומרת, שספק ברכות להקל פירושו, שאם יש לך ספק, תברך. אז אנחנו נברך. ולכן, אנחנו מברכים עכשיו בשם ובמלכות. ברוך. אני אברך בכל מי שירצה, יברך איתי, מי שירצה יחכה בשקט ויברך לבד, מי שירצה יצא די חובה. וזה סך הכל ברכה שהיא די נדירה. להזכירנו, לפני כמה שבועות רק יצאנו מחנוכה. בחנוכה אנחנו מברכים על הזמן שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה. מה שאנחנו עומדים לעשות עכשיו זה לברך על המקום, שזה דבר שהוא לא נפות. ברוך, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו במקום הזה. לפי המעט אמן, מסתבר שיותר ברכו מאלה שענו. ברוך שזכינו, חברים יקרים, אני יכול להגיד לכם, כל פעם זה מרגש אותי מחדש. 50 אנשים באים, אומרים תודה לבורא העולם על הסיפור הזה. ומכאן אנחנו נמשיך את ההדרכה, ברשותך, של מה שהתחלנו עם החומה והסיפורים וכל הפולמוס של החומה. רבותיי, כמו שאתם רואים, החומה הזאת, כמו שאתם רואים, נמצאת במקום שאך הגיוני הוא שהוא יהיה בכל תקופה אחרת. תראו, חומה נבנית בדרך כלל, אם נדבר על החומה הראשונה של העיר בתקופה שתכף נדבר עליה במגדל האבן, החומה אז לא נבנתה כמו שהזכרתי לצורכי הגנה, אלא נבנתה לצורכי תיחום, לצורכי הצהרה, אולי אפילו לצורה, לתוכן דתי. כאן אנחנו מדברים על חומות שנבנות לצורך הגנתי. חומות שנבנות לצורך הגנתי, מן הסתם כל אדם אסטרטג בכל תקופה שהיא, יחשוב על אותן נקודות תורפה של זה שחשב לפניו וגם אחריו, ולכן הוא יציב בדרך כלל את החומות. אם מדובר באותו מקום ובאותו עיר, אז הוא יציב אותם באותו מקום. אם העיר מתרחבת, משתנה, כל מיני נסיבות אחרות, אילוצים כאלו ואחרים, החומה תיבנה במקום אחר. בירושלים אנחנו רואים טופוגרפיה שלמעשה מכתיבה את החומה, וכל מקום, גם לפעמים טופוגרפיה ושיקולים אחרים, מכתיבים את מיקום החומה ותוואי החומה. החומה שכאן, בין אם נתארך אותה לזו שכביכול קדומה לפני ההתיישבות של אותה יהושע, זאת אומרת אותה התיישבות שהייתה כאן שהגיעה יהושע, אותה עיר כנענית, עדיין יכולה בהחלט לשמש גם בתקופה הכנענית. אין בעיה לשקם היום חומה, וכמו שאתם רואים בדרך שהיא בנויה, מוסיפים לה שכבות ואפילו שמים אותה ועושים אותה פחות או יותר אותו דבר. יכול להיות שהיא גם נבנתה בידי אותם אנשים או בלבנים של החומה שלפניה שנחרבה. וכמו שאמרתי, אם נדבר לפחות לגרסתם של ארכיאולוגים נוספים, הרי שבכלל תיארוך החומה מתוארך לתקופה של 1500-1400 לפני הספירה, לתקופת יהושע בן נון. אבל אין לנו ספק שהעיר שפוגש יהושע שהוא מגיע לכאן, זו העיר שיושבת מאחורי החומה הזאת למעלה. האם החומה קיימת או לא? נכנסנו לפולמוס מיותר. א', יש לנו עדות מקראית, מי שמתייחס כאל המקרא כאל משהו לא מימן, יכול להיות, אבל הוא לא, מצד שני יש כאלה שמתאמצים להכחיש אותו באמצעות השערות. זאת אומרת, אם אתה מגיע למשהו ויש לך השערה לכאן ולכאן, ובעוד בצד אחד יש לך עדות כתובה, ובצד השני אין לך עדות בכלל, למה אתה פונה דווקא לזה שאין לך עדות בכלל על מנת להכחיש את הכתובה?
זאת אומרת, הבעיה שלך כנראה היא לא עם הממצאים, הבעיה שלך היא מה שכתוב. בדרך כלל אדם חוקר זהיר אומר, אם אין לי כל מקור אחר ויש לי מקור אחד שאומר לי א' ואני מומצא ממצא שמתאים למה שכתוב, אז מן הסתם כנראה הם משתלבים ביחד ולא ההפך. אנחנו נמשיך ונגיע לכיוון המגדל ונשב שם ונסביר עוד מעניין כמה תגליות על המגדל ההוא. איפה נמשיך? מה, אנחנו נחזור טיפה לקפותנו, נעלה לשם. אנחנו רואים עכשיו שזה אחד גם הממצאים המרתקים והמעניינים בתל, שבזמן שנחפר לא ציפו לראות אותו. דיברנו על עיר שהיא מהעיר הראשונה שמוקמת בעולם בכלל. לעיר הזאת יש חומה, החומה נמצאת, אנחנו רואים, אגב, שימו לי, אנחנו רואים כמה שכבות אנחנו עומדים מעל כל התגליות האלה, כן? החומה הזאת היא פונה פחות או יותר לכיוון דרום, ובתוך החומה, בתוך שטח העיר, עומד הדבר הזה, המגדל, אנחנו רואים כרגע בערך 4 מטרים מפלס שמעל פני הקרקע, המגדל הזה יורד עוד 4.5 מטרים מתחת לפני הקרקע. זאת אומרת, פעם הוא כולו היה חשוף, רק תבינו כמה התל הזה רובד ורובד והמשיך לרבות, 22 שכבות של יישוב. המגדל הזה, שימו לב לו, עצמתו, מגדל מדהים, מגדל ענק. תאמינו, לא נבנה לפני 11,000 שנים, אני לא מאלה שנבלים, אתם יודעים, גיל העולם והאמונה. יש לי הרבה הסברים לתת בנושא. זה לא מוריד מאמונתי, אלא להפך מעלה. בתוך למעלה, בחלק העליון, אתם רואים איפה שהברזל או הסחבת ברזל הזאת שנמצאת שם, סופחת ברזל, יש שם פתח שנכנס פנימה לתוך המגדל, 22 מדרגות תלולות מאוד יורדות למעשה לתחתיתו. המגדל הזה כנראה היו לו שני שלבים. שלב ראשון, היה בו בפנים מדרגות שעולות בצורה מסודרת עם חדרים קטנים מסביב. שלב שני, החדרים נסתמו ונשאר רק אותו גרם מדרגות ישיר שעולה למעלה. מה הייתה מטרתו? נכון, הוא נראה מגדל מבוצר, וכן הוא נראה מגדל שמירה. יש שני בעיות עם זה. בעיה ראשונה, בתקופה שהוא נבנה, לא היו צבאות שהיו מסוגלות לכבוש עיר שהיית צריך לשים מגדלים מבוצרים, הביצורים עוד טרם הופיעו בעולם. הבעיה השנייה היא שהמגדל נבנה בדיוק מן העבר הלא נכון של החומה. זאת אומרת, מהעבר הפנימי ולא מהעבר החיצוני. מלא אם בנוי במרכז עיר והחומה די רחוקה, היינו אומרים שזה כמו מגדל שכם, מגדל תבץ. זאת אומרת שזה איזשהו מצודה במרכז העיר, שאם נפרצו החומות יש לאן לברוח. אבל זאת צמודה מיד לחומה. אבל לא מהכיוון הנכון. החומה היא שם, בצד היותר דרומי. ולכן אנחנו אומרים, רגע, המערבי. אם אנחנו אומרים שאם כך זה לא מגדל שמירה, אז למה הוא נועד? עוד דבר שאנחנו מוצאים מסביב, אנחנו מוצאים את הבתים הראשונים שנבנים כמאגורות. זאת אומרת, בתים שנועדו לאגור מזון. ופה אנחנו מבינים פתאום מה האנשים הללו שהיו לפני זה חברה שנמצאת בעיר, ציידים, לקטים שעוברת להיות חברה, נקרא לזה יישובי קבע, פתאום מבינה שהיא לא רק צריכה לשבת, כאילו, אכול ושתה כי מחר אתה מת, זאת אומרת, באותו רגע מה שצדת או מה שליקטת או מה שגידלת אתה אוכל, אלא כדאי גם כחברה, כקולקטיב, לשמור לאבא, לעתיד, לימים שחורים, לעונות אחרות. זאת אומרת, לשים מזון שיהיה בהישג יד. ולצורך כך, בצורה מאורגנת, בונים מחסנים. ואם בצורה מאורגנת בונים מחסנים, בונים גם מגדל. למה נועד המגדל? אז בראשית דרכו, כנראה יותר כסמל הצהרתי, כמו שאמרנו, הנה אנחנו כולנו התאגדנו יחד ובנינו עיר. רואים את זה בתנ"ך. אבא נבנה לנו עיר, ומגדל, המגדל זה חלק מהצרה להיות עיר, ואז אנחנו אפילו, מה זה, אנחנו מגיעים למעמד של הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, אנחנו כבר לא איזה פרימיטיבי, אנחנו בונים עיר, אנחנו מתארגנים יחד. בן אדם לפעמים מגיע לגדלות שהוא חושב שהוא מחזיק את העולם בכף ידו. מה אגב באמת מסוגל להביא אדם לכזו תחושה של עוצמה? שיתוף פעולה מדהים בין כולם, בין אחד לשני. כששיתוף פעולה כזה הוא חיובי, הוא מעולה,
אבל כשהוא מגיע למשהו שלילי, מיד הקדוש ברוך הוא, מה הוא עושה? בולל את שפתם, הוא מונע את השיתוף הפעולה הזה. כבר אין את היכולת הזאת להתאגד מסודר ולבנות איך אומרים, לייצר כוח אחיד. כאן אנחנו רואים כוח אחיד שבונה מגדל, הוא בונה מחסנים. הנה הצהרתי, בהמשך, למה השינוי הזה? מתברר שביום הארוך, ככה עוד פעם, אני נותן השערה של ארכיאולוגים, שאומרים את הדבר הבא, עם כמובן אנתרופולוגים. ביום הארוך של השנה, כאשר אתה מגיע מהבור הזה ומסתכל לכיוון הקרנטל שנמצא בדיוק מעלינו, אתם רואים את הקרנטל שתכף נדבר עליהם, את הדוק למעלה, את המבצר, זה הפסגה הכי, הכי גבוהה ברכס שנמצא ממש ומשקיף מעל הבור הזה. ביום הארוך של השנה, כשהשמש זורחת, סליחה, כשהשמש שוקעת, האור, כאילו הקו של האור בשקיעה נופל בדיוק כאן, וכשמתחיל החושך הראשון, החושך, הצל הראשון שהאר נותן, הוא נותן אותו בדיוק על הפתח הזה כאן. זאת אומרת, שני דברים קורים פה. א', אם אני יורד מהעומק הזה של 8.5 מטרים התלולות בתוך משהו סגור קלסטרופובי, ואני עולה בבת אחת ומגיח, אני בבת אחת רואה מולי את הדבר הזה, המרשים הזה, או פתוח מאחוריי, אבל את הדבר הזה. וכשאני עושה את זה גם ביום, אם אני משלב טקס דתי או אלמנט דתי, אז נוסף לי עוד איזשהו אלמנט של העוצמה, של הטבע, של השמש, של הצל, על הנושא הזה. ולכן, ומעוד כל מיני סיבות שרואים כאן על התפתחות דת, כן, או ממנהגים דתיים, אז טוענים שהסיפור כאן הופך להיות פולחני. זאת אומרת, המגדל הזה הופך להיות מגדל פולחני, וגם לזה אנחנו מוצאים מקבילות במקרא, באמת, אכן, בונים לשם פולחן, מגדלים וכהנה וכהנה ויד רמה. בגלל המגדל הזה הופך להיות המקום הזה אחד מהאתרים המרתקים שנלמדים היום בכל אוניברסיטה בעולם. מעלינו באמת אנחנו רואים את למעלה את החומה של מבצר שנקרא דוק, ומתחתיו דגון, או מתחתיו יש מערות מכנסייה שאנחנו רואים אותה באמצע ההר, בקצה הרכבל שנקראת קרנטל. ומצד שמאל אנחנו רואים את אותם מערות מפלט. יש כאלו שטוענים שאלו המערות שאליהם נמלטו המרגלים אחרי שבעיר הרי בוודאי עושים חיפוש מבית לבית, הם צריכים לברוח מחוץ לעיר, אבל הם לא יכולים לברוח לכיוון העם כי בדיוק שם אולי מחפשים אותם, אז הם בורחים בדיוק לכיוון ההפוך, למקום שבו שלא יחפשו אותם. ההר הלכו. ההר הלכו, ימלטו ההרה, נכון, ולכן הם עולים להר ומסתתרים באחד המערות הללו. המערות הללו שימשו בהמשך למפלט, אמרנו, בתקופה הפרסית, ואפילו גם כנראה בתקופת המרידות. מה לעשות, תמיד מערות משמשות למפלט. עוד כשישראל מקים את נציב פלישתים אשר בגבע, מיד ויברח העם, כן, ויחה בנקיקים, במערות וכן הלאה והלאה. אנחנו מכירים את תופעות מערות המסתר. המסתור, הנוצרים, הנצרות, מוצאת כאן גם היא מסורת. המסורת שלה מדברת על יהושע, שמגיע לכאן, וכאן מנסה אותו המלאך במשך 40 יום, השטן מפתה אותו בצורות שונות כאלו ואחרות, ובמשך 40 יום ישו עומד בפיתוי. ועל זכר אותו מסורת נבנה מנזר הפיתוי, או הקרנטל, שיש בו את הצירוף של ה-40, כן? שנמצא על ההר הזה. למעלה, את המבצר שאנחנו רואים, הוא מבצר שנבנה בתקופת החשמונאים, ויש בו סיפור מדהים על התנגשות בין בית סולווקוס לבין בית חשמונאי. סיפור שבאמת דרמה גדולה, מלך שרואה את קרוביו מעונים אל מול עיניו, ומצד אחד עדיין ממשיך במצור, ומצד שני חומל. המבצר הזה למעלה, מבצר שהבורות מים שלו נחשפו. ביקרנו כמה פעמים, כולל לפני בערך כחצי שנה יחד עם ז'אבו, ירדנו שוב אל בורות המים וניסינו לטעות עוד יותר על קנקנם. במבצר הזה בהמשך נעשה ניסיון לבנות כנסייה בצורה של מפתח, כנסייה פרנציסקנית. למה מפתח? מפתחה של, כן, ארץ ישראל, יריחו, לא צולח התוכנית הזאת,
השרידים עדיין נמצאים למעלה, והנוף הוא נוף מרעיב ומדהים. אז אם נחבר את משולש מה שהיום עשינו, למעשה נראה דבר מאוד מעניין. התחלנו בבית הכנסת, שהוא דווקא נקרא לה שילי התקופה היהודית המפוארת של האזור, כי מאז התקופה רק הולכת ומצטמצמת, והגענו כאן חזרה לתחילתה של אותה תקופה יהודית. המעניין הוא שכשחוזרים לכאן הציונים הראשונים או העליות הראשונות ונעשות פעולה רצינית מאוד בארץ ישראל לגאול קרקעות, הרי שאתם מכירים את השיר בבוקר לך בשנת תרלך, אז במקרה הזה בבוקר לך בשנת תרלב, הממשלה הטורקית מעמידה למחירה שטח גדול מהשטח של יריחו. עונש לאנשים שיושבים כאן, הם לא רוצים לשלם את כל המיסים שהוטלו עליהם. הם אומרים, אנחנו נהנים פה רק משליש מהיבול, אז אנחנו נשלם רק שליש מהמיסים. אומרת להם הממשלה, אין בעיה, אז גם נמכור לכם שליש מהאדמות. והשליש הזה מוצא למחירה, ומי שמתעניין ב... מה זה? אוקיי. ומי שמתעניין בנושא הזה, אני אזכיר לכם את הדמויות רק, זה קודם כל מגיעים לכאן כמובן עשירים טורקים, כן, אפנדי בשם מוסא פאשה, אל חוסייני מירושלים, המשפחה מאוד מפורסמת, ועוד איזה אחד עשיר ארמני ממצרים. אבל קבוצת ירושלים, קבוצת יהודים, סליחה, מירושלים, מתארגנת ואפילו בונה חברה שנקראת החברה לקניית אדמת יריחו, והיא מגיעה להסדר כספי פה עם בעלי הקרקע, עם הרוכשים, כאילו שרצו, סליחה, עם שני הרוכשים שרצו לרכוש, זאת אומרת, אומרים להם, תאפשרו לנו לרכוש, אבל גם אתם תרוויחו מזה, והשלטונות בירושלים מאשרות את העסקה. ולכן כמעט יודעים, זאת אומרת, יש לנו פה כבר יישוב שקנו אותו ועומד, ואיך קוראים ליישוב? פתח תקווה. ונתתי לה את קרמיה משם, ואת עמק אחור, לפתח תקווה, זאת אומרת, התגשמו את הנבואה, עמק האחור שהביא לנו את כל ה... חטא הגדול שקשור פה לגיבוש יהושע יהפוך לפתח תקווה. ובסופו של דבר השלטונות בקושטה, שאז כל הרגישות שלהם לכל הנושא של היחסים הבינלאומיים, מוצאים כי רוכשי הקרקע הם למעשה נתינים זרים, עם דרכונים זרים, ולכן הם לא מאשרים את רכישת הקרקע ואפילו דואגים לרכישה אחרת. אגב, יהושע ילין, שהיה חלק מהיוזמים, אומר, מודיע, כותב בעיתון את ההודעה הבאה, בשברון לב ובדאבון נפש, מיהרו בנייך, מהרסייך ומחרבייך, ומחריבייך, ממך יצאו. אגב, לצערי מאפתים כל הזמן את המשפט הזה. רואים איזה יהודי שעושה רע, וזה אומרים, הנה, מהרסייך ומחרבייך, ממך יצאו. הפוך, הנבואה אומרת שיבוא היום, וכל אלה שעושים אותך ומחרבייך, ממך יצאו. ואז הוא אומר, וכתוצאה, כן, ממחריבה, כמו מהרסייך, הוא אומר, ויריחו סוגרת ומסוגרת מפני בני ישראל, אין יוצא ואין בא. כמובן שבהמשך היא רוכשת אותה עמותה בכספים שנצברו את האדמה באזור השרון וקוראת לעיר שם פתח תקווה. העיתון הצבי לעומת זאת כמה שנים אחרי זה מדווח שבכל אופן כנראה יש פה איזשהו יישוב יהודי, כי הוא כותב ככה, תחת הכותרת מתה קפה בבן גוריון, אומר, ארבעה משפחות, משה אברהם אורנשטיין, אברהם ליאון, יעקב גרין ושמואל ליאון, יצאו השבוע הזה להתיישב על האדמת הדר מלכנו הסולטן אצל יריחו. זאת אומרת, האדמה שייכת לסולטן, אבל כנראה באיזשהו אישור שמקבלים, הם יושבים תחת האדמה, על האדמה הזאת. וזה זמן אשר השיגו מכבוד המודיר, הממונה על הקרקעות, הדר למורכותו להתיישב שם, אך בידיים ריקניות לא יכלו לעשות מאומה, ועזר לא מצאו, ובכל זאת לא נפל ליבם, ויוסיפו להשתדל בדבר, והנה נמצא אישה נדיבת לב אשר ניתנה להם בהלוואה ובמתנה 50 נפוליון, והקנו להם כלי עבודה, היתר נצרכים, ויצאו שם עם בני ביתם ויחלו את עבודתם, וכבוד המודיר הנכבד נותן להם חסד ויתן להם זרע קאות לנסות שם, ועוד הבטיח להם עד כמה שיוכל, והם למעשה נותנים פה מטע של קפה. יש לך פה תמרים, יש לך פה מה שאתה רק לא רוצה, מה אתה ברזילאי, נוטע לי קפה, אבל מה הסטארט-אפ הישראלי, ותשמעו, קפה כאן, זה אצל הערבים, זה תרבות, זה לא סתם שתייה, כן? קפה זה חלק מטקס. אז הנה הסטארט-אפ אומר, הם מביאים את הפולי קפה האלה, או תוכלים, לך תדע מאיפה. בואו, הנה יוזמה מקומית, תמרים, אנחנו פה מוכרים קמח לאסקימוסים.
פירות אחרות, בננות, בחייך, מי צריך פה? קפה, זה עוד לא גידלו פה. זה נקרא מוח יהודי. על המשך קורות היהודים כאן, אני מציע לכם לכולכם לרכוש, להשיג, לא יודע איך, את הספר של ז'אבו, יריחו היהודית לדורותיה, ספר מרתק בכלל, שני ספרים אני אראה לכם אותם באוטובוס, מלמדים הרבה על יריחו, אחד של שילר על יריחו, כן, בהוצאת קרדום, והשני זה של ז'אבו, יריחו היהודית לדורותיה. אנחנו נלך לכיוון האוטובוס, ובליווי החיילים מגדוד לוי, חבר'ה, שעושים פה ימים כלילות, מי ייתן, מי ייתן, איך אומרים, מכירים את הברכה בלילה, מי ייתן יום, ביום מי ייתן לילה, הקור של הלילה כאן, שהם יוצאים ועושים את הסיורים שלהם בקור המקפיא הזה, ותאמין לי מקפיא, וביום הם נאלצים גם להתמודד עם החום הזה. אז כל הכבוד לכם, אנחנו מודים לכם, כי בזכותכם אנחנו כאן. הם שמעו, שמעו, אל תדאג. לאוטובוס זהו, אתה מתאים לתנו לעשר וחצי, לא? אתה עוד נותנת לנו עוד רבע שעה, אין בעיה. אנחנו צייטנים, נתת זמנים, אנחנו עומדים בזמנים. יש הרבה מה לדבר פה, אבל אני עומד בזמנים. איך שאתה יוצא ממש ביציאה, אתה תראה בצד שמאל שירותים. אני רוצה להסביר על מה הולך היום. תכף אני אגיד. מה? אז תגיד, נמצא מכל מי שאתה שירותים? השירותים זה ממש בכניסה, אתה תראה אותם בצד שמאל של הכניסה, כדור שלנו. לאוטובוס ואז הם יהיה לבד. אוקיי, בסדר גמור. אגב, אתה יודע שאנחנו מאוד נהנים ואנחנו נבוא וזה, תשמע, זה הפעם סיור אחר, זה לא איזה סתם אנשים שבאים ככה, כאילו, באים לטיול. אתה תראה שיש פה אנשים מאוד רציניים, לכן רצינו גם את ארמון אישם, את חיבת אל מבג'ר, כי גם הוא חלק מההיסטוריה. שם הארמון הזה פרמות? איפה? המבצר? כן, איזה? המבצר העגול הזה? זה הבניין מהראשונים שנמצאו בעולם. זאת אומרת, אם אתה שאל אותך בן אדם איפה נבנה הבניין הראשון בעולם, אתה יכול להגיד לו כאן ביריחו בארץ ישראל, לפני 11 אלף שנה. נבנה בצורה מאורגנת ואיזו, אני לא מדבר איתך על מבנה קטן שבנאדם בנה לעצמו בית, אני מדבר איתך על בניין, כן? שנבנה כמבנה ציבור. זאת אומרת שמראה על יכולת של חברה להתאגד יחד, תחת הנהגה, זה יכול להיות מנהיג, ועד מסדר, להפשיל שרבולים וכולם יחד לעבוד למען מטרה עם תכנון, כי צריך, אתה יודע, לעשות משהו עגול, שיש לו כניסה, יש לו יציאה. זאת אומרת, אתה משלב פה כמה וכמה יכולות שעד אותה תקופה לא היו קיימות. אדריכליות, הנדסיות, ניהוליות, עבודה יחד, לבנות מגדל. למה הוא נבנה? להצהרה. הנה, בנינו מגדל. וואלה, אין לו שום שימוש הגנתי, כי בתקופה... אז בשביל להמציא לו את השימוש הפולחני של האסטרונומיה. כי אתה רואה שהמבנה עובר שינוי לקראת סוף ימיו, זאת אומרת, יש לו תקופה שהוא נבנה ככה, אבל אחר כך פתאום הוא עובר שינוי, החדרים בתוכו נסתמים, ופתאום הגרם מדרגות הופך להיות, כאילו גרם מדרגות אחד שעולה דרך צר, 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 ועולה למעלה. למה? אתה צריך גם לזה למצוא הסבר. כן, יש פה שירותים למי שרוצה. לא אמרת, מה זה, בכניסה פה לחניה יש מצד ימין משהו ארכיאולוגי לאפל. כל מיני ממצאים שמצאו כאן, הלכו ותלו אותם פה מסביב, אתה יודע. פה מצד ימין. כן, כן, איך שאתה נכנס. לקחו ממצא ושמו כחלק מהפרסומת.